לוי, מיד נדבר על השקעות באדמות חקלאיות. אבל לפני כן אני רוצה לומר שלום לראש עיריית חדרה, חיים אביטן. שלום. אז מה, חדרה עיר תיירות. מה המשמעות? חדרה על המפה. המשמעות היא הנעת תהליכים לפני מספר שנים. כשנכנסתי לתפקיד לפני 8 שנים, לקחתי את העיר בכללותה, אמרתי בלי תוכנית מתאר, שאני מתחיל לזהות מה אני עושה בכל מקום, לא ראשון זה חדרה, כבר התחיל בביצוע של עבודות. אני מאמין שתוך 1.5 שנים, המלון הראשון בחדרה ייפתח ואני כבר מזמין אתכם. תראה. באזור היפה ביותר, רצועת חוף של 7 קילומטר על הים, 300 מטר מהים. האמת שיש לכם חוף מקסים. בנוסף לזה, משרד התיירות הכיר בחדרה עיר תיירותית. שמה זה אומר? מה המשמעות שלו? אישר לנו כבר הקמה של טיילת של קילומטר הראשון, בעלות של 8 מיליון שקלים. המכרז יוצא בעוד כחודש, אני אמין עוד חודשיים, שלושה, התחלת של ביצוע טיילת על חוף הים בגבעת אולגה חדרה. יפה. משהו שהיה חלומי. טוב. אני מה עשיתי? לקחתי את כל כובד המשקל, רצועת חוף של 7 קילומטר, ואמרתי בוא ננצל אותה. אם היה לי שם תוכנית בניין עיר, על כל דונם בנייה של קוטג' אחד, לקחתי 2,500 דונם, עם אחד המשרדים הגדולים בתל אביב, תומי לייצדור, ועכשיו הוא מכין טאבה של 10,000 יחידות דיור, על הים, כולל 10 בתי מלון, עם 2,600 חדרי מלון, שכל זה כבר מתואם עם הוועדה המחוזית, עם משרד התיירות, עם כמובן עיריית חדרה, מהנדס העיר, וכל הגורמים ביחד. אז זה הזמן להשקיע בחדרה? זה יעלה את המחירים? תראי, חדרה מאוד התפתחה מבחינת, מאוד. זה לא סוד שחדרה מבחינת מגורים התפתחה יפה מאוד. כאילו לעלות מנתניה כבר לכיוון חדרה. וגם, לא, יש מבחינת מחירת דירות, אני חושב שחדרה מובילה בשנה. חדרה הייתה פוטנציאל שלא מומש. כפי שאני אמרתי, לקחתי מספר תהליכים ועינתי אותם, הרצתי תוכניות, אבל הדבר החשוב ביותר, המשמעותי ביותר, שהצלחתי ב4 שנים האחרונות להביא משרדי ממשלה למעלה ממיליארד שקלים בתשתיות, שיחברו את העיר, כניסות ויציאות, לכביש 6, לכביש 4, לכביש 2, בצורה יותר מהירה וקלה. אתה רואה יותר זוגות צעירים מגיעים לעיר, או? מה ש... מי הקהל יעד באמת שמגיע... קהל היעד של הרוכשים. זוגות צעירים שגרים במרכז ולא יכולים לממש דירה של 2-3 מיליון שקלים, הם באים לחדרה, קונים במיליון, 1.2 מיליון. מה אפשר לקבל ב1.2 מיליון היום בחדרה? ב1.2 מיליון אתה יכול לקבל דירה של 4 עד 5 חדרים, במקום יפהפה, עם נוף לים, עם נגישות, חלק עם נוף לים, חלק עם נוף לפרדסים, לריאות ירוקות. חדרה, מי שיודע, היא על שם חדרה הירוקה, לפני 122 שנה, דרך אגב, אתמול חגגנו יום הולדת לחדרה, 122 שנה, ולכן אני אומר, כל הריאות הירוקות, אנחנו משמרים אותן, יש לנו גם נחל שזורם בעיר עצמו, יש לנו את הים, 7 קילומטר רצועת חוף, כביש 2 שהוא חוצה את העיר, כביש 4 חוצה את העיר, מסילת ברזל, כביש 6 עוקף את העיר, לכל התשתיות הבין ארציות שעוברות בעיר, כולם מחוברים היום, בצורה כזו או אחרת, במאות מיליוני שקלים, משרד התחבורה, משרד האוצר, ראש הממשלה, שאכן הביאו את חדרה היום עם נגישות כזו טובה למרכז המדינה. אז עם כל ההתפתחות הזאת, אתה צופה בעוד 3-4 שנים עליות מחירים? אני ככה, קודם כל, עשינו כמה דברים במקביל, שאני אומר... המחירים גם עלו, סליחה, בדרך אגב, המחירים גם עלו בחדרה. כשאני אומר... אני שואלת מעל העלייה שלנו. כשאני אומר ואני מספר, זה הנעת תהליכים במקביל. עשינו מספר תוכניות, תוכנית אב לחינוך, תוכנית אב לתשתיות, וכמובן תוכנית המתאר. היום כשיש לנו תוכנית כוללת, שאני יודע בדיוק בכל משבצת מה עושים, אני יודע איפה אני צריך לבנות גן ילדים, איפה אני צריך לבנות בית ספר. אנחנו בשנה שעברה בנינו 20 גני ילדים חדשים, 2 בתי ספר חדשים, שנה הבאה לפי התוכנית... בשכונות חדשות או שכונות קיימות? בשכונות חדשות וקיימות. אוקיי. שנה הבאה אני הולך לבנות עוד 2 בתי ספר חדשים, כולל עוד 20 גני ילדים, זה רק מסביר את הריבוי, לא הטבעי, אלא הגירה חיובית לעיר חדרה, מזוגות צעירים שמגיעים מהמרכז, מהרצליה, רמת השרון, נתניה, ששם לא יכולים להשיג דירה, בחדרה יכולים להשיג דירה עם איכות חיים, וגם חינוך טוב, אנחנו שדרגנו את החינוך בצורה בלתי רגילה בעיר. דווקא מעניין אותי העניין של התיירות שדיברת עליו מקודם, אתה באמת מאמין שתצליחו להביא תיירות
מסיבית או ברמה לחדרה? כמו שאני אמרתי, חדרה עם עבר מפואר, עם היסטוריה של החלוציות. החלוצים הראשונים לפני 120 שנה הגיעו לחדרה, מתוך אמונה שאפשר להקים פה את העיר הכי גדולה, הכי טובה. אבל עם הזמן זה התמסמס קצת. ניצלתי את ההזדמנות של הפוטנציאל שיש לי היום בעיר, עם כל המשאבים שיש מסביב. כפי שאמרת, רצועת חוף. החוף ים המדהים. יש לי חוף ים מדהים. יש לי החוף הסיני, יש לי חוף המרכזי, חוף חדרה, רצועות חוף בתוליות. כן, אבל כולם מכירים את המבנה הישן שעמד שם, שמישהו שם ניסה לפתוח לעשות בית מלון לפני הרבה שנים. אז אני אומר, מה שהיה לא קיים היום. היום יש עיר חדשה, עירייה ברמה גבוהה מאוד מאוד, עם אגף הנדסה מעולה, עם פתיחות, עם שטיח ירוק ליזמים ולמשקיעים, והעובדות מדברות על עצם. אנחנו אתמול, זאת אומרת, היום קיבלתי הודעה שאושרה לנו תוכנית של 650 יחידות דיור על הים, על הים, של שישה מגדלים, של 25 קומות. זה דבר שלא היה בחדרה. זאת אומרת, הפיתוח והבנייה תתחיל בעוד חודש, חודשיים. אתם מפשירים עכשיו קרקעות חקלאיות, אנחנו עושים את זה בצורה מושכלת. אני לא רוצה להציף את העיר ביחידות דיור. אני עושה את זה במינון נכון, בהתאם להגירה חיובית לעיר, בהתאם לבנייה של תשתיות, בתי ספר, גני ילדים, מוסדות ציבור. אני עושה את הדברים במקביל, ואנחנו שולטים על העניין, ומה שחשוב, העיר מתקדמת בקצב טוב. קצב יותר מדי מהיר זה לא בריא. כמו שהיא עולה מהיר, היא יכולה ליפול מהר. לכן אני שומר על הקצב בצורה אחראית, ועם האצבע על הדופק, לדעת ולבדוק כל דבר, כל שעה, כל שנה, את ההתפתחות. ועושים באמת עבודה יפה. שלום לעורך דין שלומי לוי, מומחה למיסוי מקרקעין. שלום. בוא נדבר קצת על זה.